שלום לכם, ברוכים הבאים, אני מאוד שמחה שאתם מקשיבים לשיעורים האלה. בואו נתחיל, אנחנו היום נסביר על פעולת הכפל. אז יש לנו פה שאלה. במגרש יש שלושה סלים עם כדורים. בסל א' יש כדור אחד, אז זה יהיה סל א'. בסל ב' יש שני כדורים, זה יהיה סל ב'. סליחה, אני אכתוב אותו בצורה שונה. הנה, סל ב'. בסל ג' יש שלושה כדורים, אז זה יהיה סל ג'. אתם רואים? אז יש לנו א', ב' וג'. כמה כדורים, זאת השאלה, כמה כדורים יש בסך הכל? אז אתם רואים, מה שעשינו פה, זה עשינו כאן פעולת חיבור. אתם רואים את הפעולה הזאת, את החיבור? למה חיברנו? כי בכל סל, הנה כתבתי לכם פה הערה, יש כמות שונה של כדורים. אמרו לנו, כדור אחד, שני כדורים, שלושה כדורים, ואנחנו פשוט צריכים לחבר אותם. זו פעולת חיבור, זו לא פעולת כפל. מה עשינו? לקחנו את האחד שהוא מחובר, נכון? מחובר אחד. חיברנו עם שניים, גם מחובר, וחיברנו עם שלוש. ויצא לנו הסכום. מה הסכום? 6, נכון. אז חיברנו, נכון? מחובר אחד, מחובר שני, מחובר שלישי. למה הם בצבעים שונים? כי אמנם כולם כדורים, אבל זה לא אותה כמות של כדורים. יש כמות שונה בכל סל. ולעומת זאת, פעולת הכפל, עכשיו אנחנו עוברים לפעולת הכפל. מה ההבדל? או, פה אמרו לנו משהו אחר. אני קוראת את השאלה. במגרש יש שלושה סלים עם כדורים. בכל סל יש שני כדורים. כמה כדורים יש בסך הכל? ההבדל בין השאלה הקודמת לשאלה הזאת, זה שכאן יש לנו בכל סל אותו מספר כדורים. פה יש לנו שני כדורים. בסל ב' יש לנו שני כדורים, ובסל ג' גם יש לנו שני כדורים. ואנחנו, מה אנחנו עושים? אנחנו פשוט מחברים את מספר הכדורים, ומקבלים את התוצאה. אז אתם רואים, מה שעשינו כאן, זה לקחנו שני כדורים, נכון? ועוד שני כדורים, ועוד שני כדורים, וכמה יש לנו סך הכל? נכון, 6 כדורים. אז כתבתי לכם פה שפעולת הכפל היא קיבוץ קבוצות בעלות גודל שווה לשלם. אתם רואים? זה התוצאה היא שווה. השווה. אז יש לנו כאן ככה. אמרנו שיש לנו בכל סל כמות שווה של כדורים שחוזרת על עצמה. 2 ועוד 2 ועוד 2, 2 כדורים ועוד 2 כדורים ועוד 2 כדורים. כמה פעמים הכמות הזאת חוזרת על עצמה? בואו נמנה. אני לוקחת עכשיו צבע שונה. פעם אחת, פעם שנייה ופעם שלישית. כמה זה בסך הכל? 3 פעמים. 3 פעמים מה? 3 פעמים המספר שני כדורים חזר על עצמו. אז אנחנו, מה שאנחנו אומרים זה ככה. אנחנו כותבים ככה. 3 פעמים 2 שווה ל-6. כן, המספר הכולל של הכדורים זה מספר הכדורים בכל קבוצה כפול מספר הקבוצות. זה מספר הפעמים. ושתיים זה מספר הכדורים בכל קבוצה. ושש זה כבר התוצאה. סך הכל. ומה עוד אני רוצה להגיד לכם? אם כתוב לי ככה, 3 כפול 2 שווה ל-6, אני יודעת שחיברו פה, נכון? 3 קבוצות, תראו, 3 קבוצות, שגודל כל אחת מהן היא 2 כדורים, נכון?
ואני רוצה לקרוא לזה גם בשמות. אז לשלוש אני אקרא כופל. לשתיים אני אקרא נכפל. ולשש אני אקרא מכפלה. למכפלה ולנכפל יש תמיד אותו כינוי, אותו שם. מה זה אומר אותו שם? כאן יש לנו למשל כדורים. מה קיבלנו? שישה כדורים, נכון? זאת אומרת גם למכפלה התוצאה היא שישה כדורים. ושלוש, הכופל, מה הוא עושה? הוא מונה את מספר הפעמים שנחזור על אותה יחידה. הוא מונה, הכופל. וגם הנכפל מונה, אבל הנכפל מונה את מספר הכדורים שיש בכל יחידה. אז נכתוב את זה ככה. כופל, זה השלוש שלנו, נכתוב פה בצד שלוש, הוא מונה את מספר הפעמים שנחזור על אותה יחידה. מהי היחידה שלנו כאן? נכון, צדקתם, שתיים. הנכפל, שתיים, אני כותבת פה בצד, הוא היחידה שעליה חוזרים. במקרה שלנו זה מספר הכדורים בכל סל. נכון? ומהי המכפלה? שבמקרה שלנו 6. המכפלה היא התוצאה של פעולת הכפל. יופי, אז אנחנו עכשיו יודעים הרבה דברים. ואני מקווה שזה ברור, ולהתראות בשיעור הבא.